בקיצור, אני ברומא. קצת פיצה, קצת פיאצה. אחרי צהריים שחיתי כמה בריכות, ואני חוזר לך לחדר. הבלית נפתחת, אני נכנסת. קורה שנייה שלישית, חליקון. פתאום בום. שקט. אמרתי לה, רילקס, אני. רני. רוב גולני. מתחיל להיות חמת יותר. מתקרבת אליי, אני לא מתנגד. אני זורק את מבא, אני לא מתקרב. אנחנו ממש ממש צמודים. נו! סוף הגולדסטאר, סוף הסיפור. הלו, רני. גיאורגיה, אני לא מבינה שזה נגמר.